טוב, זה שי שמפרח. השלמת כאן חסר זו, שפה חסר חתיכה. השי שזה עבה מדי הוא בעייתי, לכן חתכתי מהפלטה פה. וחתיכת שי שכאן. שימו לב. והיא תבוא במקום הקאנט. אוקיי? היא תבוא במקום הקאנט, החתיכה הזאת. אחלה. אז הנה פה התוספת המושלמת. הקאנט פה נשבר, בניתי, יצרתי קאנט חדש, חתכתי מהפאזה הזאת לפאזה הזאת. הנה מחבר, אתם רואים, פאזה, פאזה. יש לנו שחזור של קאנט חדש בצורה נורמלית ומדויקת על ידי חיתוך מהפלטה. הנה שם זה הפלטה, תראו את הפלטה, חתכתי מהפלטה עם הדיסק. עכשיו אני אדביק אותו, את הקאנט, ויהיה לנו קאנט מושלם. סיום.